אני רוצה להתחיל קודם כל בשני כישלונות גדולים שהיו לי. לא ענקיים, אבל... האחד זה המסמך קוד אתיקה למורים בישראל. בין 1995 ל-2001 הייתה ועדה שהובילה אותה הסתדרות המורים, דתיים, חילונים, יהודים, ערבים, פרופסורים, אנשי שטח, מכל המקומות, בעזרת מכון סול, בתמיכת משרד החינוך, כשאמנון רובינשטיין היה שם, ישבנו איזה 5 שנים על המדוכה והכנו מסמך קוד אתיקה מקצועית למורים. זה לא יצא לפועל, לא קרה עם זה כלום. למה לא קרה עם זה כלום? גם כי כשכבר הזמנו את היכל התרבות לעשות אירוע מכונן גדול ומרשים, הגענו בין היתר לקבל את הברכה של שרת החינוך אותו, באותה עת, שהייתה לימור לבנת, זה לא מצא חן בעיניה. היא אמרה שזה יותר מדי הומניסטי, כמעט קומוניסטי, אין בזה מספיק ציונות, אין בזה מספיק אהבת ישראל. אנחנו אמרנו, בהחלט יש פה מורשת וזה, אבל לא כל הישראלים הם ציונים, יש חרדים, יש ערבים וכו' וכו'. היו ויכוחים, אמרנו, בסדר, נסתדר. אבל אחרי שכבר חשבנו שכבר נסתדר עם שרת החינוך, היה לנו ברוך שעכשיו דז'ה וו חוזר על עצמו. הארגון שהוביל את הקוד האתי, הראש שלו, כמו הנוכחי, היה צריך לבית סוהר. ראש, עכשיו ראש הסתדרות המורים, וסרמן הנוכחי, הולך לבית סוהר, ואז אברהם בן שבת שהיה אז, תפסו אותו בעצם קונה עבודה כדי לקבל תואר שני. ואז אמרו, איך אפשר בכלל ללכת לעשות קוד אתי, כן, אם בארזים נפלה שלבת, וגם אתם יודעים שבכלל גם שני ראשי ארגוני המורים בישראל, זה לא רק שאצלנו נתניהו א', נתניהו ב', כולם סורחים אחד אחרי השני, גם השניים האלה, הם כל הזמן יש להם תיקים, והם גם לא מדברים אחד עם השני אף פעם. זאת אומרת, ארגון המורים זה רן ארז, סוד המורים זה היה וסרמן, שנים הם לא דיברו אחד עם השני, רק פעם אחת הם דיברו אחד עם השני, כשהיה צריך להילחם ביחד בדוח ועדת דוברת ובלימור לבנת. חוץ מזה, שום דבר ענייני. אז אתה אומר, איזה ייאוש, כמה עבדנו, כמה השקענו, עשו פיילוט ב-50 בתי ספר. ועד היום אין קוד אתיקה למורים בישראל. וכשניסיתי לחדש את זה עוד הפעם, עם השופט זמיר, עם יולי תמיר, עם מי שלא יהיה, ראשי ארגוני המורים לא רצו בכלל, בקיצור, אין למורים, אין בישראל. כישלון שני, עכשווי יותר, זה כישלון אידיאליסטי, לדעתי רעיון נפלא, לא הלך. אני קראתי לזה ברית המקצועות מיטיבי החיים. ברית הפרופסיות. הרעיון שלי היה ככה, מחמה אנחנו חיים בתקופה סופר קפיטליסטית, בחברה שבה, אם אתם קוראים קצת בעיתונות, כל שנה יותר ויותר הון מצטבר אצל פחות ופחות אנשים. לפני שנה נדמה לי חצי מההון בכל העולם, זאת אומרת ההון ששווה לחצי מאוכלוסיית העולם, היה נדמה לי בידי 12 או 15 אנשים, עכשיו זה נדמה לי בידי 8 אנשים, יותר ויותר הון מצטבר אצל כמה בעלי הון בכל העולם, שהם בעצם מנהלים את כל העולם. ואתה רואה שמצב הבריאות, מצב החינוך, מצב האקולוגיה, העולם מתפרק, אבל ההון מצטבר במקומות מסוימים. ואני אמרתי, אנחנו צריכים להקים קואליציה של האתיקות המקצועיות. להקים קואליציה, ברית המקצועות מיטיבי החיים, שיבטיחו קיום אנושי בכבוד לכל. ככה קראנו לזה. ואז אני מחבר את אנשי הרופאים, מחנכים, פסיכולוגים, עובדים סוציאליים, עיתונאים, משפטנים, עוד 2-3 פרופסיות כאלה, אתה כבר מגיע לאיזה 1,000,000 איש בישראל, ליצור ברית של כולם ביחד ולהפוך את זה לקבוצת לחץ. זאת אומרת, אותנו לא מעניין דתי, חילוני, שמאלני, לא מעניין אותי. מנקודת המבט הפרופסיונלית, כל ילד וילדה, כל סבא וסבתא, יזכו לקיום בכבוד. חברים, זה לא נעים לי להגיד, זה כל כך מבייש להגיד איך שנכשלנו. אני חשבתי, אני בא להסתדרות, אני אלך להסתדרות, כל כך יפה, ההסתדרות. ואמרתי להסתדרות, ישבתי שם עם סגן מזכ"ל ההסתדרות, אז אמרתי לו, תראה איזה רעיון יש לנו. תעזרו לנו, אתם ההסתדרות, תתחבר ההסתדרות הרפואית, ההסתדרות הזאת, ההסתדרות הזאת, נבנה וואחד קבוצה, ונבנה קבוצת לחץ שדואגת לכל ילד וילדה, אבא ואמא, סבא וסבתא. זאת המחויבות שלנו, לתקשורת איכותית. לבריאות, שלא הזקן או הזקנה ישכבו איך קוראים במסדרון, שלא יהיו ילדים שליש מילדי ישראל שחיים מתחת לקו העוני, שלא תהיה כזאת הזנחה והשולה, בואו נעשה ברית, זה נכשל.
פעם אחרי פעם זה לא צלח. יש רופאים אידיאליסטים, יש כמה מחנכים אידיאליסטים, יש כמה עובדים סוציאליים אידיאליסטים, זה לא הלך. אז אלה שני כישלונות עצובים מאוד. כמה מעשים קצת יותר מוצלחים, שאני משתדל לפחות כל הזמן לעשות. אנחנו, סמינר הקיבוצים עושה כבר בשנה, שנה 13, כנס לחינוך מתקדם, תיאטרון הבימה, עכשיו זה קודם היה גם בקאמרי, ואנחנו מוצאים ניירות עמדה, שמנסים להתמודד בין היתר עם הדברים האלה. אחד מניירות העמדה, ואני הכל יכול לשלוח לכם, נקרא דור בסיכון, דוח מצב צעירי האומה, יחד עם גם העצמה חינוכית. עסקנו בשאלה, מה הם היום הגורמים שמרסקים את הנוער? אנחנו קוראים, אם אתם קוראים כמוני, יש עלייה של לפחות 40% שנודדת כמובן מאמריקה לתוך ישראל, של תחושות של אובדנות, של דיכאון, של לקיחת תרופות, של השתעבדות והתמכרות לאינטרנט, של פגיעה בעמוד השדרה, של פגיעה בעיניים, של הרס בני הנוער, שלא לדבר על ג'אנק פוד, ג'אנק פוד, ג'אנק טלוויז'ן, ג'אנק קלצ'ר, מי יעצור את זה? מי יעמוד לצד הילדים? עכשיו, אני עוד לא נכנסתי לסיפור, אני מתחמם לאט לאט, אבל אני רוצה להגיד בעניין הזה שהאחרים רואים את הילדים כאמצעי. אנחנו אמורים לראות אותם כמטרה. זאת אומרת, כל קוקה קולה, כשהוא אומר קוקה קולה is it טעם החיים, זה ברור, אני רוצה למכור את זה כדי להרוויח. הפוליטיקאי, כל מוסחורי העושר. מי, for God's sake, או for human sake, עומד להתייצב לצד הילדים להגן עליהם מכל המניפולטורים האלה. אז זה נייר עמדה, וזה אחד הדברים שאני חושב שבכל מקום בעולם, אני אדבר על זה יותר מאוחר, חייבים להתייצב נגד הסכנות. כי בגדול, אני כבר מקדים דברים, הגורל של הילדים בעולם, של הילדים שלנו, ייקבע הרבה פחות על ידי מה שקורה בבית הספר, הרבה יותר על מה שקורה בחברה הרחבה. זאת אומרת, שלום או מלחמה, פערים חברתיים או צדק חברתיים, הרס כדור הארץ או קיימות סביבתית. זאת אומרת, כל השאלות של גורל הילדים, their well-being, או אם דיברתי על בריאות למשל, אתם יודעים שמערכת הבריאות של ארצות הברית, היא משקיעה הכי הרבה כסף, אבל נותנת את השירות הכי גרוע. אובמה ניסה לעשות אובמה קר, וגם זה כמובן שזה עוד לא צלח ולא מתקדם, משום שבארצות הברית יש חשבון אחד אחרון, זה שורת הרווח בבורסה. הכסף הולך לרופא, הכסף הולך לבית החולים, הכסף הולך לחברות התרופות, ולכן אם אתם עוקבים קצת אחרי כוכבי רוק שמתים בזמן האחרון, אחד אחרי השני, הם לא מתים מסמים קשים, הם מתים מתרופות over the counter, תרופות או אנטי-דיכאוניות, או משככי כאבים. יש התרופות שנקראות האופיאטים, שבארצות הברית הם גורם המוות הרבה יותר גדול מכל ההרואין שמרואין תרואין, למה? כי זאת העשייה שמניבה, אתם רואים את הסיפור גם עכשיו עם המאבק של ילדי פלורידה, אחרי הרצח שהיה עכשיו שם, שאומרים, יאללה, מספיק, תעצרו כבר את הנשק האוטומטי וכל הדברים, אבל זה לא יקרה, כי כל הסנטורים, כל השיטה מכוונת לדבר אחד, להרוויח כסף. ומאחר והסנטורים בעצם כולם קנויים וממומנים על ידי החברות, הנשק, התרופות וכולי, שום דבר נכון מהצד הזה לא יקרה, ולכן צריך להבין, הכל פוליטי. בלי מאבק פוליטי, שום דבר לא ישתנה, ואתם כבר מבינים קצת את האנרגיה של המשיגה של פדגוגיה אקטיביסטית, ושאתיקה זה לא להתנהג יפה, להגיד good morning children. זה לא אתיקה, וכמו שגם אם כולנו נהיה יאנוש קורצ'אק ונחבק את הילדים, זה לא פותר שום בעיה כל עוד שליש מהם חיים מתחת לקו העוני. כשאנחנו נבין את הדברים האלה וצריך להתאושש ולהיות הרבה יותר רדיקליים. באותו מובן הכנו נייר עמדה ששלחתי לכם אותו, אני חושב, לקראת ריבונות חינוכית חדשה. שם הטענה הייתה, מורים דיר באלכ, תשתחררו מהממסד, אתם לא חייבים לבנט או לשריד או לאהוב והאהוב, שרים באים, שרים הולכים. עד שאתם לא תבנו את הזהות שלכם, את השדרה שלכם, את הקוד האתי שלכם, את האני מאמין שלכם, השרים באים תופסים טרם. לבנט אין שום הבנה בחינוך, אף פעם לא הבין בחינוך, בדיוק כמו שלמירי רגב אין שום הבנה בתרבות, אף פעם לא הבין בתרבות. זה אין קשר, זה הכל תפקידים פוליטיים. אתם צריכים לקחת אחריות על הדברים. כן, אתה צריך, אתה איש חינוך, אתה צריך להעביר את זה, כמו שהרופא, מה זה אכפת לי אם שר הבריאות זה גרמן או ליצמן? אתה רופא, תן את השירות שלך כמו שצריך, אתה פסיכולוג, תן את השירות שלך כמו שצריך. פוליטיקאים באים, פוליטיקאים אחרים, אתם חייבים. ואיפה שיש וקום,
שם הפוליטיקאים יכנסו. אם איפה שיש עוצמה, אני לא יודע אם אתם מבקרים בתי ספר, איפה שיש מנהל, מנהלת חזקים שיודעים להגיד אני מאמין ברור וחזק, לא נוגעים בהם, כי אתה רואה את העוצמה, אתה רואה את הכוח, אתה רואה את האנרגיה. אז יודעים, יש מכבדים, אתה חייב לכבד את עצמך, עד שמורים לא יכבדו את עצמם, וישבו עם ההורים והמורים והקהילה והאנשים, ויחשבו ביחד, ועם האקדמיה, איך עושים את זה? זה לא יקרה. והכנו עוד נייר אחד, ישראל בשנים האחרונות לא נעים, יש אדם מחונך עוצר בזמן. איך אדם עוצר בזמן? הבן שלי נניח הלך מחיל הים אמנם הוא היה, אבל הלך גם תקופה לשרת בשטחים. איך אני דואג שהוא משרת בשטחים והוא ידע להגן על המדינה, אבל לא להתעלל באוכלוסייה? איך יודעים את הגבול? איך אדם יודע את הגבול? איך אדם don't abuse his or her power? זה צריך להכשיר אנשים. איך בונים את הכוחות האלה? פה אני קראתי על טיפוח עמידות בפני גזענות, פשעי שנאה והיגרפות בנחשול. כולכם מכירים את הסרט הנחשול והדברים האלה. איך בונים את הכוח? אפשר לבנות את הכוח מגיל צעיר, אפשר לבנות את הכוח דרך סימולציות, דרך השכלה, דרך קריאת טקסטים, דרך המון ניסיונות. איך בונים כוח עמידות? איך אני כוח כובש את יצרי, או כובש את הפיתוי, או כובש כל מיני דברים אחרים? כל הדברים האלה זה דברים שהכנו להם, זה שלחתי לכם גם, מה צריך לפתח? חשיבה ביקורתית, כוח אופי, פתיחות דעת, השכלה רחבה, המון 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 דברים שפשוט שרירי נפש. כמו שמפתחים שרירי גוף, צריך לפתח שרירי נפש אצל האנשים, כדי שכשהם מגיעים לסיטואציית אמת, הם יוכלו... אני כבר אצטט פה משהו שחשבתי להכניס אותו יותר מאוחר. אנחנו השנה גם מוציאים כתב עת עם גיליון מיוחד לכבודו של פרופסור צבי לם, שהיה אחד המורים שלי גם, ויש לו ספר שנקרא מלחמה וחינוך. ושם הוא כותב, תפקיד החינוך זה לא להיגרף באנרגיות של המלחמה. תפקיד החינוך הוא גם לא רק לחבוש את הפצעים של המלחמה שהייתה, אלא לתת להם את הכוחות המוסריים והאינטלקטואליים כדי להתגבר על גורמי ההרס ולמנוע את המלחמה הבאה. זאת אומרת, תפקיד החינוך הוא תפקיד פרו-אקטיבי לבנות את הכוחות. אני אגיד את זה בשפה ישראלית מאוד קשה. קודם כל, שילדים יפרחו בחייהם, ולא שהורים יניחו זרי פרחים על קבריהם. או שקדושת החיים זה ערך, או שקדושת החיים זה לא ערך. אם קדושת החיים זה ערך, קודם כל שילדים יחיו. זה הצו הראשון. וצריך לדעת לעשות, ואותו דבר אני אדבר יותר מוכן, גם למנוע בריונות ואלימות בתוך בתי הספר. אני לא אכנס עוד הרבה, אבל אחד הפעולות האקטיביסטיות שהייתי שותף אליה, והייתה בביקורת רבה גם כלפי אחד האנשים שהרצה בפניכם, אסא כשר, נגד היוזמה של בנט וכשר, לעשות קוד אתיקה מסוים שיגביל את השיח החופשי באקדמיה. יחד עם חברים אחרים הובלנו את המאבק נגד העניין הזה, משום שחשבנו שזה לא בא בחשבון שיבוא איזשהו קוד אתי שבא משר חינוך, יחד עם איש אחד שחושב שהוא אלוף העולם באתיקה, והם ביחד יחשבו ויכתבו לכולנו מה נכון. קוד אתיקה צריך לצמוח מתוך השטח, מתוך האקדמיה, מתוך הפרופסיה, מהרופאים, העובדים, האקדמיה, ולא משר חינוך ופרופסור אחד שחושבים שהם יודעים מה נכון, וגם במקום להעצים את האנשים, הם מגבילים אותם אל מול לחצי המשרד, על פי הבנתנו. ודבר אחרון בהקשר הזה שבעיניי הצלחה, אנחנו חיים בתקופה שבו לפני, בשבת האחרונה, הייתי פה קרוב מאוד, בהפגנה עם עוד איזה 20,000 איש, שבו צעקנו, פליט לא מגרש פליט, אדם הוא אדם הוא אדם הוא אדם, לא מבדילים בין דם לדם. וסמינר הקיבוצים הוא כל השנים מחויב להשקפת עולם הומניסטית, מאוד מאוד ברורה. יש לי פה את המסמך. סמינר הקיבוצים בחר בצורה מאוד מאוד מובהקת, אני מאמין הערכי שלו לשים את הערך הומניזם במרכז, ליד זה יש מצוינות, תרבות ישראל, דמוקרטיה, כל מיני דברים אחרים, ואצלנו אנחנו לא מפחדים להביע דעה. אם אנחנו חושבים שגירוש הפליטים בנוסחה הנוכחית שלה היא תועבה, בלי הבחנה בין מי באמת פליט ומי מהגר עבודה גונב גבול, מסתנן, בלי לנהוג במחווה, כשרבים מהסבים והסבתות שלנו היו במצב הזה וכו' וכו' וכו', שזו תועבה גדולה, יצאנו 300 סטודנטים ומרצים בשם תפיסה מסוימת חינוכית הומניסטית. בזמנו גייסתי גם את השר גדעון סער, שגדעון סער התגייס
בזמנו נגד השר אלי ישי, אם זוכרים, אלי ישי דיבר בזמנו נגד הילדים של ביארי קרוגוזין כמפיצי מחלות, וגדעון סער, ופה אני אומר כמה אני מאושר, הייתי שזה מעבר לימין ושמאל, גדעון סער אמר, אני שר חינוך של כולם, ובחינוך אין זרים. זאת הייתה הכותרת של המאבק, ברפואה אין זרים, ובחינוך אין זרים. זה לא מעניין אותי מההורים להורים. ילד הוא ילד הוא ילד הוא ילד, הוא יקבל אוכל, יקבל בריאות, יקבל את האפשרות לגדול. הוא לא אשם בכל הדברים האחרים. זאת השקפת עולם, ויצאנו להפגנה, סטודנטים ומרצים על דרך נמיר, תחת הדברים האלה. אז זה קודם כל ברמה ככה שמה שאני אומר לכם, שבעיניי לפחות, אי אפשר, אני לא יודע אם אתם זוכרים, אם קראתם, אני לא זוכר אם זה היה בספר ידיים מזוהמות של סרטר או במשהו אחר, שבו סרטר מנסה להגיד, יש אחד שרוצה להיות תמיד נקי, תמיד צדיק, אבל הוא לא עושה אף פעם שום דבר, כי הוא לא רוצה להכריח את הידיים. וצריך לדעת ש... איפה שעושים, לפעמים יש החלטות קשות. נכון, יש ביטוי כזה, איפה שחוטבים עצים, יש גם שבבים. אנשים שעושים, יש גם טעויות, לפעמים גם מרחכים את הידיים, וזה קשה, אבל אני לא יכול להרשות, אני אומר לסטודנטים שלי, לפעמים אני בטח מגזים, לפעמים אני בטח עושה טעויות, תאירו לי, אבל אני מעדיף את זה שאתם תאירו לי שאולי הגזמתי בביקורת או במעורבות הפוליטית, מאשר שיגידו, לא ראיתי, לא ידעתי, לא שמעתי, אני יושב על הגדר ואין לי עמדה, אני מהאום. בעיניי זה חטא נוראי, אני מעדיף להגיד, טעיתי. אני מגייס את הסטודנטים שלי ואומר, אתם תחליטו ביחד. מתי אתם חושבים שעברתי את הגבול? מתי עברתי? עכשיו, יש לי סטודנטים, כאורך כל השנים, חלקם מוסלמים אדוקים, חלקם חילוניים אדוקים, וחלקם היו לי גם מורים מישיבה בסוסיה, בעלי השקפת עולם ימנית, שונה מאוד מהשקפת העולם שלי. ועם כולם האתגר הוא באהבת הבריות, בקבלה, בשוויון, באחווה, ותמיד לתת לערך של כבוד האדם ושוויון ערך האדם קדימות על כל עניינים של צבע, גזע, מין והשקפת עולם. וככל שהשני זר לך יותר, אתה צריך לעשות מאמץ גדול יותר לקבל אותו כאח ממש. וזה אתגר מרגש מאוד. כמה מילים על הקשר בין אתיקה לפדגוגיה או חינוך. אני חושב שיש שלושה מישורים אולי מובהקים. הראשון, קודם כל, אתיקה, כמו דת, קודם כל, זו המסגרת הערכית הרעיונית הבסיסית שהיא מנחה את החינוך. הדת, בין אם אתם תיקחו את פרקי אבות, או בין אם אתם תיקחו את עשרת הדיברות, או בין אם אתם תיקחו את התורה, לא משנה, או בין אם אתם תיקחו את הברית החדשה, או בין אם אתם תיקחו תפיסה אחרת, היא מעמידה אידיאל מסוים של אחרי בן אדם, של אדם מחונך, כן? שדרך ארץ, עם תורה וחסד, רחמים וחכם וכל הדברים היפים, מה זה להיות בן אדם נפלא? הדת או האתיקה החילונית, לא משנה איך שנקרא לזה, היא מעמידה את הדגם. החינוך הוא הדרך אל, האתיקה מעמידה, זה משמעות אחת של הקשר בין אתיקה וחינוך. האתיקה אומרת את החזון שלו אני רוצה לצעוד, החינוך הוא הדרך אל. משמעות שנייה שעוסקים באתיקה וחינוך, זה חינוך מוסרי. מגיל אפס, כשילדים גדלים, מלמדים אותם דעת טוב ורע. זאת אומרת, הדברים הבסיסיים ביותר, לכבד את הזולת, לשמור, לא לפגוע בחיים, או לגנוב, או לשקר, או לרמות, החינוך המוסרי, תכף נדבר, וזה מאוד מאוד קשה, כי לא קל להיות בן אדם. להיות בן אדם מוסרי זה מאוד קשה, הרבה יותר קל לי להיצמד למה נוח לי, מה משרת אותי, מה טוב לי, מה כדאי לי, מה יוצא לי מזה. למה אני צריך להיות הגון? למה אני צריך להיות שוויוני? למה אני צריך לכבד את מי שאני לא סובל אותו? למה? זה לא פשוט להתגבר על היצר, הדעות הקדומות, האינטרס. מי אוהב להגיד טעיתי? אף אחד לא אוהב להגיד טעיתי. להיות אחלה בן אדם זה פול טיים ג'וב כל הזמן של דין וחשבון, וזה לא פשוט. וזה חינוך מוסרי שקשור לאתיקה. והדבר השלישי זה אתיקה מקצועית. זה כל מה שאתם שמעתם עליו וקראתם עליו, זה כל אותו מערך של אידיאלים, של נורמות, של סטנדרטים, שבעצם מתווה לאיש המקצוע את דרך ההתנהלות שלו במסגרת הפרופסיה, שהיא אמינה, היא מקצועית, היא הוגנת, היא הומנית, היא הגשמת השליחות שלו בהיבט מסוים של החיים האנושיים שרלוונטי לכל אדם באשר הוא אדם. משפט, מה שמאפיין את הפרופסיה, זה המחויבות או השליחות להיטיב את מצבם של הבריות בפן של החיים שנכון לכל הבריות. זה מה שאחד המאפיינים של הפרופסיה, ולכן נכנסים פה רפואה, חינוך וכל
הדברים האחרים. נעצור רגע אחד מהאתיקה, אני רוצה להגיד כמה מילים על חינוך. במה שונה חינוך מרפואה, מעבודה סוציאלית, מה הייעוד? אני חושב שיש לנו ארבע, קודם כל, בשליחות החינוכית יש ארבעה דברים שלגם אני צריך לתת דין וחשבון כשאני בא לבית הספר, או כשאני בא לעבודה החינוכית. הדאגה הראשונה, הייתי קורא לזה הדאגה ל-well-being. ילד בא, דבר ראשון, הדאגה לשלומם, רווחתם וכבודם של כל ילד וילדה. זה הדבר הראשון. How are you? או בשפה תנכית. השלום לך. איך אתה? זקוף, כפוף, פגוע, מוכה, לא מוכה, דחוי, לא דחוי, אומלל. מה מצבך? הדבר הראשון שאיש חינוך צריך לעשות, כאחד שאחראי לשלומם וכבודם וכבודם של ילדים, כל הזמן אפיר את הרדאר שלו לפני שכל ידע וכל ציון וכל דבר אחר, מה שלומך, השלום לך. ולהסתכל כל הזמן על ה-well-being של השני ולשדר אהבה ותמיכה ולגרום לילד להאמין בעצמו ותחושת ערך עצמי ותחושת מסוגלות ואופטימיות. כי ילד שמאמין בעצמו מפיק מעצמו 10 מונים יותר מילד שלא מאמין בעצמו. זה הדבר הראשון, יותר חשוב מכל דבר אחר, עם זה אנחנו מתחילים. הדבר השני, לסייע לילדים בהדרכה הזאת עכשיו שנקרא פדגוג, פיידוס גוגוס, שזה בעצם מנחה או מוליך של ילד, זה להעביר את הילד לקראת מימוש הפוטנציאל שלו, הגשמת היכולות שלו, הגשמה עצמית. כל ילד בא לעולם עם המון קשרים, קשרים רגשיים, קשרים שכליים, קשרים פוליטיים. בן אדם הוא אוצר של קשרים, אבל אם הוא לא מפתח אותם הוא נשאר בור. אני לא יודע אם אתם יודעים שהמילה culture בא גם מ-agriculture, שבאגריקלצ'ר האדמה כשהיא לא מטופחת, היא אדמת בור, אבל האדמה שאני מפתח, משקיע בה, מטייב אותה, היא אדמה מניבה. מזה לקחו את המושג, מ-agriculture into human culture. האדם בא לעולם עם המון המון אולי פוטנציאלים, אבל אם אני לא מטפח אותם, אדם נשאר בור, לא נותן כלום. אבל אם אני מפתח את הכושר הגופני, אני יכול לקבל כמה מסי וכמה מייקל ג'ורדנים וכמה, ואם אני מפתח את הכושר השכלי, אני מקבל כמה אדיונטים וכמה איינשטיינים וכמה מוזיקה, לא משנה, אבל הרעיון הוא לפתח את היכולות. הדבר השלישי בחינוך זה המחויבות להעביר לדורות הצעירים את נכסי צאן ברזל של התרבות והשכלה. להקנות להם, להעביר להם, אדם נולד לא לתוך כלום. אדם יש מורשות עמוקות של תרבות, של הגות, של מחשבה, של דת, של יצירה, של אסתטיקה. להעביר להם את המיטב, לקחת אותם לטיולים במיטב נופי התרבות, שיזינו אותם ושילד שנולד היום יוכל ליהנות ממזון המלכות של העבר. ודבר רביעי, ילדים גם צריכים להצליח בחיים כאן ועכשיו. אני צריך לתת לילדים את הכלים העכשוויים, מה שרבים יגידו היום כלים, כישורי 121, או תקראו זה איך שאתם רוצים. כל דור ודור, לתת את הכלים להצליח בחיים. צריך להתפרנס, צריך לחיות, צריך להיות אזרח. ואני קורא לזה את הכלים להשתלבות מוצלחת והוגנת בחברה. כי בכל זאת אני רוצה שהוא יצליח בחברה, אבל לא על חשבון אחרים. זאת אומרת, ללמוד לחיות עם אחרים ולא על חשבון אחרים. זה ברמה הכללית. כשאני מציע הגדרה, הגדרה שאני מציע, שבניתי אותה גם יחד עם כמה בתי ספר לחינוך, אני מגדיר את זה לקדם חינוך, כי לקדם צעירים, ותכף אני אסביר את המילה טוב, בכוונה, כי גם כשאלוהים בורא את העולם, הוא כל יום, בסוף כל יום הוא אומר, איך הוא אומר, וירא אלוהים כי טוב, וביום שלישי נדמה לי פעמיים כי טוב, וביום שישי אפילו טוב מאוד, כמעט מצוין, טוב מאוד. ואני לוקח מילה שכולם משתמשים בה. כי אני, בחינוך אתה לא רק על מילים פרצניות שאף אחד לא מבין אותה. אני רוצה להגיד, טוב, מה זה לעשות חינוך טוב? ולא עניין של ציונים. כי אין קשר הכרחי בין ציונים ובגרויות לבין בן אדם טוב. אדם יכול לגמור 100 בגרויות, 3 תארים אקדמיים, ולהיות חרא של בן אדם 365 יום בשנה. אין קשר בין הדברים האלה. מה זאת אומרת לגדל בן אדם טוב? מה יהיה השליחות שלי בעבודה הזאת? ובנינו דגם של לקדם צעירים למיטבם, זה בשלושת המובנים של המילה טוב שכל אבא ואימא מבינים אותם, כל ילד וילדה מבינים אותם. הטוב הראשון הוא טוב סובייקטיבי, הטוב החווייתי, אני מרגיש טוב. הדבר הראשון שאמרתי לכם, ילד בא שירגיש טוב, ירגיש שייכות, ירגיש אהבה, ירגיש קבלה, ירגיש טוב. הילד, המורה, ההורה, למעט אם אתה סדיסט, זה הדבר הראשון. לגרום לאנשים, אהבת הבריות, ירגיש טוב. זה עוד לא אומר בכלל שמישהו מחונך, כי יש המון אנשים שמרגישים טוב, והם בורים, והם נבלות, והם פושעים, והם עבריינים, והם אנשים נוראים, אבל הם מרגישים נהדר עם עצמם.
הדבר השני שקשור לטוב, זה לא goodness feeling good, אלא the goodness of high quality. יעני, הטוב של איכות. הזכרתי קודם כדורגל לדוגמה, אני ברוב צניעותי מוכן להודות שמסי משחק כדורגל טוב ממני. אני ברוב צניעותי מוכן להודות שיהודה עמיחי שהיה מורה שלי כתב שירה טוב ממני. אני מוכן להודות שברוב צניעותי אוהד נהרין רוקד טוב ממני. אני מוכן ברוב צניעותי להגיד שאייל גולן שר טוב ממני. אני ברוב צניעותי מוכן להגיד שחביבה פדאיה בתחומה ועד היונת בתחומה יודעות הרבה יותר טוב ממני. זאת אומרת, אין חינוך בלי רספקט לאיכות. חינוך זה מוסד מאתגר, זה לא מוסד מבדר. זה לא בידור. זה אתגור של האדם, איך אמרנו קודם, השתלמות האדם של הרמב״ם או השתלמות האדם של אריסטו, זה לא חשוב. תפקיד החינוך הוא לאתגר את האדם לרמות גבוהות יותר באיכויות החשובות ביותר. בין אם זה השכלה, בין אם זה בריאות, בין אם זה פוליטיקה, בכל התחומים. ואני רוצה איכות, אני רוצה איכות, איך אני שמחתי באתי הנה, צ'יק צ'אק, הכל מסודר, כספים, וזה לפעמים הלך תרוץ, אפילו הדברים הכי פשוטים, הלך תרוץ אחר כך חצי שנה אחרי לקבל את הכסף. לא, כל דבר צריך לתקתק פיקס. עבודה, כסף, מילה זה מילה, אחריות, ספורט, מוזיקה, איכות. לעשות דברים כהלכה, תור זה תור, לעשות דברים high quality, איכות. אבל גם זה כמובן לא מספיק, כי תמיד הסטודנטים אומרים, תראה נמרוד, הגרמנים בתקופתם הנאצים היו גם מאושרים, הרגישו טוב מאוד עם עצמם, היה להם את הטוב החווייתי, גם הם תמיד עושים דברים פיקס, עד היום, טיפ טופ, יש להם איכות, אבל רבק, אי אפשר להגיד שהם מחונכים, כי חסר להם הטוב השלישי. עץ הדעת, טוב ורע, הטוב המוסרי. Moral goodness. הטוב המוסרי, אגב יש ספר נהדר גם של מכללת המדרש שלם, מרכז שלם בירושלים, ספר שנקרא ריבונות הטוב שגם עוסק בתחום הזה. הטוב המוסרי הוא קודם כל האכפתיות והדאגה לשלומם וכבודם של בני אדם אחרים. מה שאנחנו קוראים לפעמים ואהבת לך כמוך, כל אדם באשר הוא אדם יש לי את האכפתיות ואת האחריות ל-well-being שלו ול-dignity שלו. כל אדם, זה דבר ראשון. או בשפה של מה ששנוא עליך לא תעשה לאחרים, וזה דברים שהם אוניברסליים. זה אצל בודה ואצל קונפוציוס ואצל היהדות ואצל היווניות. אלה דברים בסיסיים, זה מוסר אוניברסלי בסיסי. לא לרמוס אחרים, לא להשפיל אחרים, לא לבזות אחרים, לא לגרום סבל לאחרים. דברים מאוד בסיסיים. זאת אומרת, לגדל בן אדם טוב על פי הבנתי, חינוך טוב על פי הבנתי, זה בצורה מסונכרנת לקדם את הילדים בשלושת מישורי הטוב. המישור של well-being, הרגשה טובה, המישור של high quality, ספרות. חברים, יש היום אנשים שבאים ללמוד חינוך, הם לא מצליחים לקרוא לא תנ"ך, לא מאמר במקור ראשון או בהארץ. הם לא מסוגלים, זה אנשים שהרמה שלהם כל כך נמוכה. מה הם מבינים? מה הם מבינים כשרואים טלוויזיה? אנשים שגדלים על מי רוצה להיות מיליונר או האח הגדול, מה הם מבינים? מה הם יכולים בכלל להבין? הם בעצם מיד נהיים קורבנות של כל המניפולטורים בעולם. אני צריך ציוד אינטלקטואלי, ציוד רגשי, ציוד מוסרי, the best of the best, כדי להוציא ילד לעולם בגיל 18, שיש לו מערכת כלים להתמודד עם העולם ולפרש אותם, יכולת אוריינית, אוריינית עמוקה, הרי אוריינות, נדמה לי שבעברית יפה זה גם לדעת לקרוא בין השיטין. היכולת לקרוא מעבר למסכות של הפוליטיקאים, מעבר לפרסומת, מעבר לדאווין, מעבר למניפולציה. להבין מי מזיז את העולם, money makes the world go round, איך לדעש יש כל כך הרבה כסף. פתאום מדבר לך שאולי אותם גורמים מממנים גם את דעש וגם את הצבא נגד דעש. למה? כי האינטרס שלהם זה רק לייצר נשק. איך זה קורה כל הדברים האלה? זאת אומרת, אלה שלושת הדברים. עכשיו אני מגדיר לצד לחנך, אמרתי, צעירים ומיטבם, מתוך זיקה לסגולי שבאישיות, כל ילד וילדיים אחרים. בובר כתב על זה כל כך יפה, לא ניכנס לזה היום, על החינוך הדיאלוגי. אין חינוך בלי דיאלוג, אין חינוך בלי, איך שרה בזמנו אתי אנקרי, אני רואה לך בעיניים, אני רואה את הכל, בלי להסתכל לעיניים אין חינוך. בלי להכיר את הבן אדם אין חינוך. ילד שבא מאתיופיה וילד שבא מניו יורק וילד שבא ממוסקבה זה לא אותו ילד. אני חייב לתת את דעתי עם מי אני עובד. לכן הייחודי שבאישיות של הילד, המעולה שבתרבות, מתוך זיקה למעולה שבתרבות, כבר אמרתי, חינוך
זה לא בידור, חינוך זה אתגור. וזה לא משנה, שלא תגידו אם מזרחי, אשכנזי, זה לא משנה מה המקורות. אין מסורת שאין בה את המעולה שלה. אז אני יכול להביא ספרות כזאת וספרות כזאת, והיום בימינו כשהחינוך הוא גם רב תרבותי, אני גם אדאג שכל ילד וילדה במערכת הלימודים יהיו יצירות מופת מהתרבות של כולם. לא יהיה ילד וילדה שלא ימצא בכיתה משהו מיצירות המופת של תרבותו. זאת אומרת, אני, בשם הרעיון של רב תרבותיות אני לא יורד אל הג'יפה, אל השטויות, אל שירים של כלום, אל פופ. לא, אני מביא שירה טובה, אני יכול להביא את שלמה בר, ואני יכול להביא, נאמר, שירה טובה של אלתרמן או מישהו אחר, אבל זה משהו שיש בו עומק. אני תמיד נותן דוגמה, מה ההבדל בין לראות סרט כמו אבא גנוב 1, 2 או 18 של יהודה ברקן, לבין לראות את הסרטים של רונית אלקבץ, זיכרונה לברכה. מי שרואה את הסרטים של רונית אלקבץ, הוא לא רואה בידור, הוא רואה תרבות איכותית, אומנותית, יש שם שאלות של יהדות, של מרוקו, של פמיניזם, של מעמד הזה, של משפחה, של שכונות, הכל. יש שם כל כך הרבה ידע, הבנה, תובנה בכל משחק. המעמד של כבוד האישה, הרבנות, שאומרת אני רוצה חופש, אבל אומר אב בית הדין, אישה שתקיד, אי את מקומך. המון שאלות של מסורת, זה לא בידור. קנה המידה הוא לא הנאה, זה אומנות. זה כמובן שזה אחד הדברים שהיום מנסים למחוק לנו, שלא נדע את ההבדל בין אומנות לבין בידור. כי כמובן שהם רוצים שכולנו נהיה רק מתבדרים כל היום, כי הבידור זה כמובן מכונת הכסף הגדולה ביותר של התעשייה של הארי ויינסטיין והחברים שלו. אז אמרתי, מתוך זיקה לאישיות, מתוך זיקה לתרבות, לקראת חיים שהם אוטונומיים, אדם אם הוא לא אוטונומי, הוא לא חושב כוחות עצמו מה הוא כבר שווה, חיים מלאים שלא יהיו, איך אומרים, בחברת ליצים לא יושב, חבל לבזבז את הזמן על שטויות במיץ עגבניות. זאת אומרת, אוטונומיה, חיים מלאים, והשתלבות אמרתי פוריה בחיים, ועוד רעיון אחד, חברים, אתם שמעתם, אתם שומעים כבר מהדברים שלי, שיש לי השקפת עולם, ויש לי דרך, ויש לי כיוון, ולכם יש את שלכם אולי, ומאחר שאם יש איזשהו לקח אחרי שתי מלחמות עולם, ואחרי הזוועות שעשו השמאל והימין, ואחרי הזוועות שעשו הדתות למיניהם, אם יש לקח אחד, זאת אומרת, זה לא משנה מניין אני מדבר בתור מחנך, אין לי זכות לחנך אם בכיתה שלי אני לא שומר את הרוח של התלמידים שלי חופשייה לחקרנות, פרשנות, ביקורתיות, יצירתיות והגדרה עצמית. אין לי זכות לעמוד ולדבר את עמדותיי אם אני רומס את כבודם בזכות כבודי. ולכן אני תמיד חייב לשמור בכל מקום את צלם האנוש, או האדם הדתי יגידו את האלוהי שבאדם. בכל סיטואציה אני תמיד חייב לוודא שהתלמידים שלי, אני מחזק את הרוח החופשית שלהם לחקרנות, פרשנות, ביקורתיות, יצירתיות והגדרה עצמית, כי במקום שבו אסור לחפש את האמת, אין סיכוי למצוא אותה. זאת הוכחה אובייקטיבית, לוגית, למה דמוקרטיה או חברה פתוחה עדיפה על כל חברה אחרת. אני לא יודע מהי האמת, אבל זה ברור שאין סיכוי לדעת מהי האמת או מה הצדק, אם לאנשים אסור לחפש את האמת ואת הצדק. וזה רעיון אחד מאוד ברור. אז זה לגבי הגדרה. עכשיו עוד כמה חיבורים בעיניי, כפי שאתם מבינים, בגלל כל העולם המטורף שבו מקריבים את הצעירים על כל המזבחות של דת, לאום ועניינים אחרים, אני חושב שכל מחנך בעולם חייב לתת קדימות, קודם כל, לאתיקה הומניסטית, מחויבות למקצוענות פדגוגית, ורק אחר כך למורשת הפרטיקולרית שבה אני חי. למשל, אם אני יהודי שגר בישראל, ופקיסטני שזה, ושיעי פה, וסוני פה, וחרדי פה, אם אני נותן קדימות לפרטיקולרי שמתגבר על האוניברסלי, זה אנטי-חינוכי. אם אני רוצה לקחת עצמי זכויות יתר בתור מוסלמי או בתור שיעי, שמאפשר אותי לפגוע במישהו אחר, אין לזה מקום. זאת אומרת, הקדימות צריכה להיות קודם כל לערכים אוניברסליים של כבוד האדם, שוויון ערך האדם, תקראו לזה צלם האנוש, מימוש הפוטנציאל של כל אחד ואחת הערכים. ואז תהיה שיעי, אבל אתה רוצה לחסל את הסוני. תהיה חרדי, אבל אתה רוצה לחסל את הרפורמי. תהיה קומוניסט, אבל אין לך זכות לפגוע בקפיטליסט. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים שאיש באמונתו יחיה, וילדים יחיו ולא ימותו, ולא תהיה שנאה וקנאות, חייבים לתת קדימות. אתה יכול להיות דתי ואתה יכול להיות חילוני, אתה יכול להיות קומוניסט ואתה יכול להיות ליברל. אבל אתה לא יכול לתת קדימות
לערכים הפרטיקולריים שלך, אם הם רומסים את הערכים האוניברסליים. אני מתקדם. אתיקה במישור המוסרי כבר הדגשתי, יש לי הגדרה, יש כאלה אומרים נמרוד, שמע, אין, מוסר זה סובייקטיבי, בולשיט. יש בסיס משותף, זה לא אומר שיש הסכמות על כל הדברים במוסר, אבל כמו שבספר הזה תיקון עולם, וכמו שבספרים שלי אתה רואה למרות שאני אדם חילוני, כנראה באיזושהי צורה רוח אלוהים שטה לפני כדור הארץ במאה השישית או החמישית לפני הספירה, כי אתה מוצא את אותם רעיונות בדיוק, אתם יודעים, קונפוציוס אומר, מהו העיקרון הגדול ביותר, אמר החכם, מה ששנוע עליך לא תעשה לחברך. ואחר כך הוא יגיד דברים, הוא יגיד פה, ובישראל יגידו פה, וסוקרטיס יגיד שם, ובודה יגיד שם. יש איזה שהן הסכמות מאוד רחבות. בעיניי להיות אדם מוסרי זה להכיר קודם כל באנושיותם השווה והמלאה של כל בני האדם האחרים. אני לא צריך להיות אישה בשביל לדעת שצריך להגן על כבוד האישה ושאסור להטריד אותה. אני לא צריך להיות מזרחי בשביל לדעת שהייתה אפליה נגד מזרחים. אני לא צריך להיות שחור בשביל לדעת וכו'. אני לא צריך להיות פלסטיני בשביל לדעת שאני לא רוצה לחיות תחת אפרטהייד. אני לא צריך להיות פליט כדי לדעת שכל המשפחה של סבא שלי שם נעלמה באושוויץ. זאת אומרת, היכולת של הבן אדם לזהות את הפול יומנטי של כל אדם אחר, וככל שהאחר זר יותר, עכשיו, תדעו לכם שבתור אדם יהודי חילוני, אני לא יחיד, זו אחת הגאוות הגדולות ביותר להיות יהודי. שאני אומר, מי בתקופה ההיא, בזמן ההוא, בכלל דיבר על זה פעם אחרי פעם, וזכרת כי גר היית במצרים. פעם אחרי פעם, ולדאוג לגר יתום ולמנה. מי חשב על הדברים האלה? שמלך לא עומד מעל החוק, כל הוויכוחים האלה. אלה דברים נדירים ביופיים וחשיבותם, והם העניין המוסרי. זה לא כמו שבנט או אחרים יגידו כל יום שהערכים זה לאהוב את עצמנו, אהבת ישראל, אהבת ישראל. אהבת ישראל זה כמו שפלסטינאי אוהב את פלסטין, זה כמו שצפון קוריאני אוהב את צפון קוריאה. כשזה אני לא צריך להיות מוסרי, זה אהבה טבעית. המוסר הוא היכולת שלי גם את הבן שלך או את הבת שלך, ששונה ממני, להתעקש על זכותה לדבר נגדי. כאן נמדד המוסר, לא באהבת עצמי, אהבת עצמי ובדאגה לילדיי. וזאת הגדולה וזה היופי וכולי. דאגה לזכויות אדם, לפעול בהגינות וכמובן למנוע סבל ואומללות. במישור של אתיקה מקצועית, תראו, אני ממש לא נכנס לזה, אבל זה כאילו, לא רחוק מפה בבית ספר עירוני, היה מקרה שאחד הזמרים המפורסמים, זמיר קראו לו, אני חושב, שמו היה, היה מורה לדרמה והיה הומו, ומאחורי הקלעים התלמידים שהריצו אותו עשה בהם מעשי זימה. ואחרים עושים מעשי זימה. ויש מורים שלא שומרים על פרטיות ומספרים סיפורים. ויש מורים שעושים שטיפת מוח. ויש רופאים שקפצו אחד אחרי בית סוהר מפה מאיכילוב, אבל כמובן שהוא קיבל $10,000 או $20,000 באסותא הפרטי והשאיר את המנותחים שלו פה. זאת אומרת, יש דברים שאנחנו אומרים על, בתוך האתיקה המקצועית של רופא, של רוקח, כאן יש כללים מאוד מאוד ברורים של יחס הוגן, של שירות נאמן, של הגנה על הפרטיות, של יחס של קולגיאליות, של הגנה על כבוד המקצוע. אני לא נכנס לכל הפרטים, כי כאן אלה דברים מאוד מאוד דומים, שמעתם בטח מאסא כשר, שמעתם מאחרים. בכל תחום ותחום יש מערך של סטנדרטים שקשורים בשירות הנאות שאני נותן. ואני לא שיש עוד 5 דקות, אז לכן אני לא מתעכב על זה. חלוקת ציונים הוגנת. כמובן לא לנצל רק קשרים עם הורים שיש להם יותר כסף. שקיפות. אם אני יודע על עמיתה. שזונים, זאת אומרת, יורדים מדרך הישר ועושים דברים, אני חייב לשמור על כבוד המקצוע, מניעת אפליה וכמובן הגנה על בריאותם, על שלומם של הילדים. ויש עוד תחום שלא מדברים עליו כל הרבה, הזכרתי את בובר קודם כל שדיבר עליו, תחום של אתיקה מקצועית, וזה שזה לא קשור להאם אני מנומס או לא מנומס, האם אני שומר על הפרטיות, זה כל מה שבובר קורא ההוראה על ידי דוגמה אישית ועל ידי השראה. כותב בובר כל כך יפה במאמר חינוך האופי, המחנך האמיתי, לא צריך להיות גאון מוסרי, אבל שלמותו כבן אדם מקרינה על שלמותם של התלמידים, והוא מחנך אותם הכי הרבה כשהוא בכלל לא מתכוון. זאת אומרת, אתיקה במובן של דוגמה מופתית לבן אדמיות. במובן הזה, האתיקה לא כשמירה על סטנדרטים, אלא כהפגנת המצוינות שלך כבן אדם, והתלמיד שרואה אותך על דרך ההשראה, לא של חבילת הידע, על דרך השראה אומר, וואו, ומה שקורה בהוראה השראתית, שאין איזה טכניקה כמובן, היא פתאום כמו במחשב, מאתחרת אותך.
אולי גם אני אהיה יום אחד רופא, אולי גם אני יום אחד אהיה לוחם צדק. זה פתאום נוגע בך באיזשהו מקום. קראת זה, קראת נביא, קראת פילוסוף, קראת ספר. אתה מורה, רואה את המורה שלך פתאום מתמנה ואומר, אולי גם אני אהיה ככה. זאת אומרת, מה שיפה בהוראה השראתית או על ידי דוגמה אישית, ואתה לא יכול להזמין את זה, זה מה שבובר אומר, זה פתאום נוגע באיזשהו מאוד עמוק, בדבר מאוד עמוק בנפש של הילד, שאומר, וואלה, זה כיוון חיים. וכאן אנחנו לא מדברים על ידע ולא על מיומנויות, אלא בעצם על מערך חיים. אני בוחר, I choose myself differently in the world. אוקיי? שזה גם כן פן של אתיקה על ידי מופת. ודבר אחרון שאני רוצה להגיד. אמרתי לכם שאני מאמין באתיקה, באקטיביזם חינוכי. תראו, כבר, וציטטתי לכם את צבי לן, כבר ז'אן ז'אק רוסו אמר בספר שלו, אמיל, שהחינוך בעצם משחית את הילדים. מערכת החינוך היא זו שמזיקה לילדים. היא לוקחת את הילד של הסנדלר ואומרת, אתה תהיה רק סנדלר, ולוקחת את הילד של האופה ואתה תהיה רק אופה, ועושה החינוך על פי מעמדות, והיא מכריחה אותם לקרוא ספרים ולהתנהג בהתנהגויות, והיא לא קשובה לטבע שלהם, ולא קשובה לרצונות שלהם, ולא קשובה ללמידת גילוי. היא בעצם פוזה מלאכותית, והייתה לו ביקורת מאוד קשה. כמה שנים אחריו עמנואל קאנט ניסח נוסחה מסוימת, לא עצב הקטגוריה, אלא משהו אחר. תפקיד החינוך הוא לא לגדל ילדים להצליח בחברה המצויה, אלא שיהיו אנשים מצוינים בחברה הראויה. עמנואל קאנט, יש לו ספר, אני תרגמתי בספרים שלי קטע קטן, זה לא יצא בעברית, זה נקרא Education באנגלית, הוא אומר תפקיד החינוך הוא לא להכשיר הקיים, כי בקיים יש המון מחלות הקיים, המצוי. תפקיד החינוך הוא תיקון עולם, לעזור לבני אדם, להגשים את שליחותם כבני אדם, ולכן, במובן שלנו, כמו שפתחתי היום ואמרתי ברוח הנביאים, זה בעצם לרומם אותם כדי שיהיו אנשים מצוינים בחברה אנושית הרבה יותר טובה. ולכן הוא אומר, להיות מחנך זה תמיד נגד הזרם. הילד לא רוצה להתחנך, הילד רוצה רק לשחק, סבבה, שיהיה לי עד צורים העברידים. ההורים לא רוצים בדרך כלל שנחנך את הילד, כי הם רוצים ילד שיהיה מצליחן. רוב ההורים מעדיפים ילד שיצריח בחיים כאן ועכשיו, ולא שיהיה איזה אידיאליסט צדיק גדול בעולם טוב יותר. וכמובן, מי הכי פחות רוצה שהילדים יהיו חכמים? הממסד. הדבר האחרון שכהני הדת, כהני הכלכלה וכהני הפוליטיקה רוצים, זה אנשים שחושבים בכוחות עצמם, ביקורתיים, נאורים וכו', כי אי אפשר לתמרן אותם. לגדל אדם אוטונומי, רוב האנשים לא רוצים אדם אוטונומי, רוב האנשים רוצים אנשים שיכולים לבוא אחריי. ואני לא רוצה שתבוא אחריי, אני רוצה שאתה תהיה אדם חושב, עצמאי, ביקורתי, שיהיה לי מעניין לשוחח איתך. לא חסיד, לא עדר. ולכן אומר עמנואל קאנט, להיות איש חינוך זה כל כך קשה, כי לפעמים, אחר כך ניטשה דיבר על זה, למי יש את האומץ לחנך את התלמיד, גם מחנך אותו נגדך. אני למשל חייב לחנך את התלמידים, לא ללכת אחריי שבי, כי אם אתם הולכים אחריי, אתם מגמדים את עצמכם ואני מגדיר את עצמי יותר מדי. גם עקיבא ארן סימון, אם למדתם אותו, שהיה דתי, הומניסט, אדם אדיר, הוא אמר, איש קטן מנפח את עצמו, איש גדול מצמצם את עצמו, ואיש קטן לא רוצה שישפטו אותו על פי נורמות מחמירות, איש גדול מבקש מאחרים שישפטו אותו על פי נורמות מחמירות. אתם מבינים את הרעיון, זה כמו, תסלחו לי על המטאפורה, נניח אנשים קצת בראש כמו של ליברמן, שאצלם עוצמה, כוח. כוח זה, יש אנשים שאצלם כוח, זה לשלוט באחרים. זה אף פעם לא להגיד אני טעיתי, זה לא להגיד אני אשם, זה לא להגיד פספסתי. בחברה מחונכת במובן שאני חושב, המורה שאומרת התלמיד, דני, אתה צדקת ואני טעיתי, זאת העוצמה. העוצמה של מבוגר שאומר לתלמיד לילד, אני המבוגר, אני הפרופסור, אני זה, אבל איך למדתי ממך? היכולת שאני נותן קדימות ליושר, לאמת ולצדק, ולא לדרגות, לגיל או לכוח הפיזי שיש. כי אז אתה נותן אמון שיש דברים שהם מעבר לאגו, יש דברים שהם מעבר לחברה. האמת, הצדק, היושר, החוכמה, הדעת, הם מעל לדאווין או לפוזה או להיררכיה של אנשים שונים. אז קאנט אומר לנו את הדברים האלה, ואני אומר שבסופו של דבר היום יש לנו, ובזה אני מסיים, לצד תוכנית הלימודים, ולצד הדאגה לרווחתם וכבודם של התלמידים, חינוך ערכי היום חייב להיות על פי
המצוקות והאתגרים של האנושות בזמן הזה. כל דור ודור מחנה חייו להסתכל מה היום, כשאני רואה טלוויזיה, כשאני קורא עיתון, כשאני מתמודד, מה היום מאתגר את האנשים? אם אני היום גננת ואני רואה ילדים כבר שפוטים של המכשיר של הסמארטפון, אני לא מחכה שמישהו יכתוב לי בתוכנית הלימודים, תתמודדי עם סמארטפון. אני בתור פדגוגית רואה ילד שהוא כבר לא חברותי, כבר, אני רואה זוג אוהבים יושב בבית קפה ולא מדברים אחד לשני, מסמסים אחד לשני. אני אומר, מה איבדנו? מה גוזרים מהאנשים? זאת אומרת, התוכן של הפדגוגיה צריך לנבוע לא רק, זאת אומרת, הרעיון שאני כתבתי עליו הרבה, על חיבור עץ הדעת ועץ החיים, הוא כל הזמן חייב להיות גם מתחומי הדעת, אבל גם מהחיים הממשיים. בחיים הממשיים, אם אני מזהה נכון ומהספרות המקצועית, יש כמה תחומים, בזה אני מסיים, שכל אחד חייב לתת עליו לדעת. האחד קשור לקדושת החיים, או כמו שאמר בגין, no more wars, no more bloodshed. זאת אומרת, קודם כל באמת, serious לקדושת החיים. יש היום תוכניות בגני ילדים שכבר מתחילים, פותחים שולחן גישור, שולחן פישור, שולחן הדיון, תורן הכבוד, לומדים שלא עוברים לבוקס, לא עוברים לאלימות, לא עוברים לכללות. ברור שהבריונות הגדולה ביותר זה לא הבריונות של העבריינים, זה הבריונות של הגנרלים, זה הבריונות של הפוליטיקאים, זה הפוטינים והטראמפים והצ'יק צ'וק צ'ינג, צ'ינג צ'ון צ'ון, זה כל הגנרלים שכל השנים שולחים את כולם. כשהבן שלי עשה בגרות, אמרתי לו, איזה טירוף, כתוב על נפוליון הגיבור, הגאון, טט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 
אלף צעירים כמו הבן שלי למוסקבה, חזר עם 35,000. אתה שואל למה? מה הוא איבד במוסקבה? וכל ההיסטוריה היא כזאת. כל ההיסטוריה היא כזאת שלוקחים אנשים ורוצחים אותם על אגו, אידיאלים, לאומנות, חזונות, כל מיני. קודם כל חיים. ולא עוברים לאלימות, לא ברמה הבין אישית ולא ברמה המדינית, כמה שאפשר. הדבר השני, דמוקרטיה וזכויות אדם. אני כל כך גאה, אמרה לי סטודנטית ערבייה שלי, נמרוד, יש לי בעיות עם מה שהיהודים עושים לנו, אבל אני גאה להיות אזרחית ישראלית. אתה יודע למה נמרוד? כי בישראל זו אחת המדינות היחידות בעולם שעדיין אפשר לשפוט נשיא וראש הממשלה והם לא מעל החוק. וזה באמת דבר נדיר. זה לא בצרפת, לא ברוב המדינות בעולם, אנשים האלה מעל החוק כאילו. הרעיון הזה, רעיון תנכי עתיק, הרעיון הזה, שגם למרות שאני מדבר עכשיו בביקורת הליברמן או ביקורת בן, אף אחד לא תופס אותי מפה ושולח אותי עכשיו למעצר. אף אחד לא קורא. זה דבר נדיר. ברוב מדינות העולם זה לא קיים. אנחנו צריכים בוקר בוקר לקום ולברך ולדאוג על הזכות של האחרים לדבר נגדנו. להמשיך בוקר בוקר לקום, זה רק לזכויות אדם, להגן לזכויות המיעוט. וזה לא משנה אם פעם אני פה ופעם אני פה, פעם אני בקואליציה ופעם אני באופוזיציה. צריך לדעת שזאת ברכה ענקית, הדמוקרטיה וזכויות אדם, שהיא משנה את כל החיים. אם אני הייתי צריך לפחד כל רגע שיכולים להוציא אותי מהבית למחנה עצורים, או לשלוח אותי לסיביר או משהו, פחד מוות. דבר שלישי, ישראל היום זה בושה וחרפה, היא כל כך בוגדת במוסר התנכי ובמוסר הציוני. ישראל היום במבחנים הבינלאומיים היא בולטת יחד עם ארצות הברית במקום הגרוע ביותר בגודל הפערים בין תלמידים חזקים ותלמידים חלשים. כשאתם שמעתם על פינלנד שהיא מצליחה כל כך יפה, זה לא כי יש רק את הציונים הכי גבוהים. היא גם בין ה-3-4 עם הציונים הכי גבוהים, אבל לא זה הסיפור. הם גם ב-3-4 עם הציונים הכי גבוהים, אבל גם אין פערים בין פריפריה ומרכז. אין פערים בין חזקים, כי אין חזקים וחלשים, כי הם דואגים מראש שאין עניים, אין טייקונים. ואין עניים. מראש דואגים לחברה הוגנת, פשוט כתשתית. ולא יושבים במסדרון כמו, ומתים כמו כלבים, ואין אנשים שמוזנחים ומופקרים. הדאגה לצדק חברתי, הדאגה לחלוקה יותר הוגנת של המשאבים, שסבא וסבתא לא ימותו כמו כלבים, הדאגה לצדק חברתי ולצמצום הפערים. דבר נוסף, עם האדמה. כדור הארץ על הפנים. רמסנו אותו, אנסנו אותו, שדדנו אותו, כבר אין, קשה לנשום אוויר, כבר אין, קשה לשתות מים חמים, כבר אין זרעים טובים של חקלאות, הכל בגלל חמדנות, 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 אין קץ כמה שאנחנו חמדנים. צריך ללמוד לחיות לא כל הזמן על more and more and more בתרבות הקניונים, לדעת ללמוד לחיות עם אחרים ולא לחשבון אחרים. לדעת להסתפק בפחות, לשמור על עם האדמה, לאפשר על קיימות סביבתית שגם הדורות הבאים יהיה להם אוויר, נחל, מים, ים, ירוק, וישמור, אין לנו עוד כדור אחר.
ודבר אחרון, ובזה אני מסיים, אני יודע שיש על זה חילוקי דעות, אבל בעיניי זה אחת הנקודות החשובות ביותר, זה המאבק נגד חרושת הבידור שרומסת כל חלקה של תרבות גבוהה או של תרבות איכותית. המילה תרבותי, כמו המילה נאור, הפכה למילה גסה. אני ילד גדל היום אל תוך ערוצי הטלוויזיה המסחריים, ושעות על גבי שעות רואה או פרסומות מטמטמות או תוכניות שבהם הכבוד הגדול ביותר זה פרק ההדחה של הישרדות, או פרק ההדחה של זה שבו הכיף הכי גדול זה או נסית. הגענו חבר, אי אפשר לתאר, אבל זאת עובדה. גיבור תוכנית ריאליטי עם אופי שהיה מקבל בכל התעודות בלתי מספיק בהחלט, אם לא היה מקרוש בית הספר, הוא נשיא המדינה החזקה ביותר בעולם. גיבור תוכנית ריאליטי שבנת את הקריירה שלו על אתה מפוטר. אדם שמתייחס לכל אחד לא לפי מונחים של צדק או אמת, רק who is a loser and who is a winner. זה שערוריה. ואנשים בחרו בו להיות נשיא ארצות הברית. חייבים לגדל אנשים שיודעים טוב טוב, מכירים פרקי אבות, ומכירים בודהיזם, ומכירים ספרות, ומכירים תרבות, ומכירים שירה, ורואים, מכירים את רונית אלקבץ, ומכירים ידע, ויש להם השכלה. כשהם רואים את המציאות, יש להם ציוד לחשוב על המציאות. ותרבות שונה גם, או אמנות שונה גם מבידור, בזה שההנאה היא רק אחד היסודות ממנה. בבידור ההנאה היא הערך האולטימטיבי, וזה בסדר. כולנו רוצים גם הנאה לפעמים. אבל ההבדל בין הנאה בין בידור לאמנות, או בידור לתרבות, שבאמנות או בתרבות, מה שאנחנו קוראים, אנחנו מאותגרים אל יתר הבנה, אל יתר משמעות, אל יתר אינסייט, אל יתר מוסריות. אנחנו מתמלאים ואנחנו לא נשארים אותו דבר. אחרי שראיתי שלושת הסרטים שאני רוצה לקבץ, אני אחרת ממה שהייתי קודם. לפני שקראתי את התנ"ך, אחרי שקראתי אני בן אדם אחר. זאת אומרת, כל יצירת תרבות מוסיפה לי משהו, מרחיבה עומק לנשמה שלי, להבנה שלי, לתובנה שלי, למשמעות שלי כבן אדם. ומדינת ישראל מפקירה את זה באופן מוחלט. גמזו את הערוץ הראשון, הוציאו את הנשמה, עכשיו בקושי הערוץ הזה, כל חלקה טובה מפריטים. וכשמפריטים דברים, גם הפערים גדולים וגם הרמה בדברים האלה יורדת, כי זה אינטרס אחר. שלא לדבר על מירי רגב והאג'נדות שלה. תרבות גבוהה, איכותית, מכל העדות, מכל המינים, אבל לאתגר, חיים זה לא רק סבבה. אתה שואל ילדים איך היה הסרט, אומרים לך סבבה, ואתה שואל איך היה הסרט, וגידו לך סבבה, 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 שמענו סבבה, אבל מה? אין על מה לדבר. ואני אסיים אולי במשפט הזה הידוע של ויטגנשטיין, גבולות לשוני הם גבולות עולמי. במקום שבו אין שפה, גם אין הוויה. אם אני לא, אין לי מילים, אני לא יודע לראות את המציאות. כי את השפה, את המציאות אנחנו רואים באמצעות המילים, התובנות, הווקבולרי שלנו. ולכן כל כך חשוב ליצור עומק תרבותי. על ידי טקסטים, מחשבה, דיון, התפלספות, לקחת את הזמן, לעבוד לאט ולא לעבוד מהר.